אתה מדווח ואתה עיתונאי ואתה באותה נשימה ישראלי וחבר של וקרוב משפחה של וזה הכל מתערבב. לפני איזה כמה ימים ארבעת ניגשה למסך בזמן ששידרתי, הצביעה עליי ואמרה, חטפו לנו את אבא. ושבע שנות חיים של בן אדם בתוך כתבה של 5-6 דקות, זה כאילו... אני יושבת מול ההורים ואני לא צריכה להפסיק לבכות. זה היה... אנחנו פה גם אזרחים של מדינת ישראל, אנחנו לא מהבי-בי-סי. ואז היה לה עוד 100 הרוגים. עוד 1,000, עוד 2,000, לא קרה כלום. מאחורי הקלעים של חדשות 10, בזמן מבצע צוק איתן. רגע. יומן מלחמה, ראשון אחרי החדשות, בערוץ 10.